נגד הטליבן, עושים את כל העבירות שבתורה בשם מרן, בלי שידע. ואומרים, הוא אמר, לך תגיע אליו. מי יכול להגיע אליו? ארגנו לי הרצאה בחיפה. סגרו הרצאה. ודיין מש"ס צלצל לשם ואמר להם, תבטלו לו את ההרצאה. אני לא מבין למה הרב לא יכול להיפגש עם הרב עובדיה. 4 שנים אני מנסה. לא צריך להתקשר, הרב יבוא ידפוק בדלת. בטח. למה בטח? למה הרב אומר בטח? הבן שלו לא נכנס, אתה מדבר עליי? אני יודע. אז מה אתה שואל? אחרי שראיתי מה שקרה בבחירות האלה, אני כבר לא יודע אם לצאת בכלל מהבית. מה שעכשיו אני רואה, אני רואה שנאת יהודים עם יהודים. צריך לשמוע לגדול הדור. גדול הדור זה עובדיה יוסף. אז אתה יכול לבחור מה שאתה רוצה. עכשיו אתה אומר שאתה לא יכול להיכנס לרב עובדיה יוסף. אני לא נראה לי שאי אפשר להיכנס אליו. אני לך מבקש, כאילו, בקשה בשבילי לרפואה של מישהו. ועד על הדרך אני כאילו, תשמע, מה קורה? אתה יודע מה מדברים או לא מדברים? זה מפריע להם ולא מעניין מי אתה, ישחטו אותך. איך מצלצלים לאנשים? אם לא תבחר ש"ס, נוציא לך את הילדים מהתלמוד תורה. מה השם הילד לבחירות? אתה מאמין שיש אדם שקוראים לו ראובן אלבז, בישיבה שלו למאות תלמידים הוא אומר עליי, יימח שמו וזכרו? חשבתי שאני בא היום לשיעור תורה ולא למפגש פוליטי. אתה מדבר כל כך הרבה על הפוליטיקה, כמה זה גועל נפש, כמה שוחד יש שם, כמה לכלוך. איך קונים אנשים ימינה, שמאלה, סגן ראש העיר, מרמים תאו, משקרים תאו. למה אתה צריך להיות שם? ואתה מדבר כל הזמן מתוך פגיעה שהרב עובדיה לא הכניס אותך אליו, בשביל זה הלכת לעשות מפלגה? בגלל שהרב אמר שמצווה להציל, הלכתי על מנת להציל. שמת לב שהאשכנזים לא יצאו נגדי והפוך גיבו אותי? כי עזרת לרב לנדאו. בכלל הפוך, אני יצאתי נגד הרב לנדאו בשטראוס מאוס. מה אתה מקשקש? זה מה שאשר גילה לך. נראה לי שמאוד התאהבת בפוליטיקה, ותראה שזה כבר סופר. התאהבת מאוד, אתה אוהב את זה מאוד. הייתי מעדיף לראות את אמנון יצחק מחזיר הרבה אנשים בתשובה. נכון. מה השם שלך? שמי יואב. הרב יואב, הבנתי. לא, אני לא רב, אני לא כלום. אם אני אמנון יצחק, אתה הרב בטח. לא, תישאר במקום שאתה נמצא. תודה מותק, תודה. ואני אומר לך שלפיד קיבל את הקולות האלה בגלל שאתם מתנהגים ככה, אתה והרב עובדיה ודרעי ושמרי. למה אתה לוקח לו? תן לו! חוצפה! האם הרב עובדיה הוא רב כזה גדול שכל התורה מונחת עליו, שולט בתורה? מה, הוא לא רואה כמה אנשים שמסביבו שמנסים לשקר אותו? הרב יורם אברג'ל שהוא אמר להצביע, אז הם כאילו לא מבינים מה הם אומרים. הרב עובדיה כבודו במקומו מונח ואני אוהב אותו יותר מהילדים שלו, בסדר? הוא לא רואה? הוא לא רואה. דבר איתי על השקרים, מה אתה מבלבל את המוח עכשיו? אנשים גדולים כמו הרב עובדיה, זה עדיין קשה, המוח שלנו אין שום בעיה, תשאר עם המוח שלך. הייתי אצל הרב בעדני, אמרתי לו, כבוד הרב, אתה אמרת לי שאתה לא רוצה לחתום נגד הזמרים הפסולים כי חייבים לעשות בדין. אז למה לי עשית משפט שדה ברדיו? לא מענה. אז מה אתה חושב, שהם מורמים מהתורה?